אפשר להזמין באלף דרכים, אבל חשוב לזכור ולהזמין. דבר שלישי שאנחנו יכולים לעשות הוא לזכור, ולא תמיד אנחנו חייבים לזכור באופן אקטיבי. אנחנו יכולים לדוגמה להכין לעצמנו בבית מכשיר מיוחד שיזכור עבורנו ושיגלם בתוכו את כל התועלות, את כל הברכות, את כל הטוב שבו אנחנו רוצים לעטוף את התינוק החדש שלנו שמגיע לעולם. ומה יעיל יותר ונבון יותר מלהכין גלימה, גלימת קבלת פנים לטקס ההכתרה. אני רוצה לקרוא לכם עכשיו קטע מתוך ספר נפלא שנקרא ערפילי אבלון. הקטע התייחס לתפירה של נדן. נדן הוא הכלי שהוא מהווה בית לחרב, ויש בו חשיבות מאוד רבה בספר, וגם עבור סמוראים ולוחמים יש חשיבות גדולה עבור הבית שבו מוחזקת החרב שלהם, החרב המיוחדת. באופן דומה, הייתי רוצה לחשוב על הגלימה ועל תהליך ההכנה לה כהתכוונות, תזכרות מאוד מיוחדת, מאוד אינטנסיבית, שמאפשרת רקימה, תרתי משמע, של כל אותן תועלות, ברכות וקבלות פנים ועטיפות וכוונות טובות שאנחנו רוצים לבטא בזמן קבלת הפנים. אז אני אקרא לכם עכשיו את הקטע, ואני מקווה שתקבלו ממנו השראה רבה, כפי שאני קיבלתי. אני רוצה ראשית לקרוא את המשפט המזמין, את המשפט המזמין את מורגן שנתבקשה להכין את הנדן. המשפט המזמין אותה להכין את הנדן, שימו לב. את תכיני נדן לחרב, מורגן, ותשזרי לתוכו את כל הלחשים הידועים לך, כך שהנושא את החרב אלי קרב לא יאבד מדמו. לנדן של מורגן היו תכונות בעלות עוצמה, ואין סיבה שלא נשזור את המיטב של ההגנות, של הברכות, של הטוב שלנו, גם אל תוך גלימת קבלת הפנים לילוד. אני אקרא את הקטע. את היום הראשון הקדיש המורגן לגזירת חלקי נדן אור הצביעה והכתיפה לכיסויו, ולפני שנרדמה, שקעה בהרהורים על המלאכה הצפויה לה, שרויה בעילפון חושים כמעט, עשתה חתך קטן בזרועה ומרחה את אור הצביעה בדמה. מורגן ממש הקיזה מדמה וקרתה טקס עם חומרי הגלם של אור הנדן, אור הצביעה ממנו הכינה את הנדן. אני לא בטוחה שאתם צריכים להקיז מדמכם, אבל זה בהחלט מעורר השראה לגבי מידת המחויבות והעומק של ההתקשרות הנפשית לאותו חפץ רב עוצמה. אני ממשיכה. שנתה הייתה תרופה עליה, והיא חלמה שהינה ישובה על גבעה גבוהה הצופה על כל בריטניה ורוקמת לחשים, הורגת אותם כאור אל מרקם האדמה עצמה. מתחתיה היה האייל המלך שועט, וגבר צעד אליה במעלה הגבעה ונטל את החרב מידיה. אני ממשיכה. כל אותו יום עבדה בדממה, מתבוננת אל תוך הגביע, מניחה לתמונות לעלות, עוצרת ממלכתה מעת לעת כדי להמתין להשראה מן המים. היא רקמה את חרמש הירח, כך שהאלה תגן תמיד על החרב ותשמור על הדם המקודש של אבלון. היא הייתה כה שקועה בדומיית הקסם, עד שכל חפץ עליו נחו עיניה, כל תנועה של ידיה העוסקות במלאכת הקודש, הפכו לכוח השקוע בלחש. לעתים
דומה היה שאור הנראה לעין עוקב אחר אצבעותיה בעת שרקמה את הירח המלא, אחרי חרמש הירח ואחר כך את הירח האפל, משום שכולם חייבים לבוא בזה אחר זה בעונתם. אני מדלגת פה. שלושה ימים עבדה כשהיא ישנה אך מעט, אוכלת מעט פירות מיובשים, שותה אך ממי הבאר המקודשת. בזמנים מסוימים, כאשר התבוננה ממרחק גדול בתוך נפשה באצבעותיה העובדות מתוך עצמן, נהרגו הלחשים מעצמם. דמה וחלבה של הארץ, דם בתוליה, כוחו של אייל המלך שמת והגיר דמו כדי שהמנהיג לא ימות. היא רקמה אל תוך הכתיפה האדומה את סמלי היסודות המקודשים, אדמה, אוויר, מים ואש, ואחר כך את הגביע הנמוך שלפניה. בונה והסתכסכו התמונות זו בזו באות ושוות אל האפלה, מטה הקסמים והקרקע, נחש הרפואה וכנפי החוכמה וחרב הכוח הלוהבת. היו זמנים בהם נדמה היה לה כי החוט והמחת נעו בבשרה היא או בבשר הארץ, נוקבים שמיים וארץ ואדמה ובשרה. סימן על גבי סימן, סמל על גבי סמל, כל אחד טבוע בדמה ובמימי הבאר המקודשת. כששקעה החמה ביום השלישי נשלמה מלאכתה. כל פניו של הנדן כוסו בסמלים מתפתלים ומשולבים, שאת חלקם אף לא זיהתה. האומנם באו הישר מיד האלה דרך ידיה? היא הרימה את הנדן, החליקה את החרב לתוכו, שקלה אותו בידיה ואמרה בקול רם כשהיא מפרה את הדממה הטקסית, שלמה המלאכה. הקטע הזה מאוד דרמטי ונותן הרבה השראה. אני מקווה שאתם מוצאים אותו מלא השראה כפי שאני מצאתי אותו. כמובן שגלימת קבלת הפנים עבור הילוד שלכם לא חייבת להיעשות באותה דרך, אך רצוי שתיעשה באופן טקסי, רציני וטוב. ואיכותי. זהו להיום, להתראות.